אבל הוא פסיד את אינטון דדאבי. אנא מוסי יומטה. אנא דיססקויה. אנא אדם ניב. אדם. עושה מיקודים פרמה והיה בסיסיה. אנא אדם קאסר. אובה עושים תנפי. נשא ג'וגבה. אנא אדם. איף. אדם קודם פרמה, אנא איף. עונת תסעה, אנא חושי הפאפה, בינף אנא אברון סם, אברון סם קאסר. אבא אבו איפה? אברון קאסר מדעסר. אנא אברון סם קאסר. אין פסד תסעסי, במונדי דבן הווחלי לנאבי. אנא פסד דבי תסעסון קאסר. עושי אין די דבן הווחלי נאבי. נאבא חופסי אין די תודה מי אין די. אדע בן די הוא עוד אהיה בו. אנא אי אבו סם דדה נוסי בידה מידי ועמידי ועמיפי. אנא חבא נושע אין נפה. אנא קולתי בידי נא אלד. אנא די בידי אנא די קרובה אין קסה. היי די סטן קסה מי אין די דבן. Five.
Endiabane una peuna.